Selam. Aurat HaTshuva, Aurat HaTorah, Perek Chet, Piska לא זכר. איזה פסקה? פרק ח' פסקה. ג' אולי? אף אחד לא זוכר. ד' כל הידיעות הרוחניות שבתורה. הן כדמות גבולים מסומנים לבוא אליהם על ידי ההשתדלות באמצעים המביאים להם על פי ההכנות הראויות. כלומר, בתורה יש מלא ידיעות רוחניות, הלכתיות, אמוניות, מוסריות, כל מיני ידיעות רוחניות. מתמטיקה זה ידיעות מתמטיות, תורה זה ידיעות רוחניות. הם כדמות גבולים מסומנים לבוא אליהם. כלומר, זה לא שאתה קורא ויש לך בכיס. זה לא כך. זה גבול, זה מטרה, זה אופק שאתה צריך להגיע לזה. אני מראה לבן אדם, אתה רואה ראש ההר? רואה? כן. טוב, תגיע לשם. אבל אתה לא בראש ההר. לחשוב שבגלל שהיא משקפת אתה רואה היטב ראש ההר, אתה כבר שם. אלא אתה צריך להגיע לשם. אני לא מבין, מה הבא? אני לוקח ואני קורא. לא בעצם הסרט. לא. מה שאתה קורא, זה עוד לא אומר שהבנת. זה לא הולך ככה. אלא שאתה יכול להביא. מסוגל להביא. אתה יכול גם לטעות לגמרי. להתבלבל לגמרי מה שכתוב בתורה. גם בענייני הלכה. גם בענייני אמונה. אז למה זה לא כתוב ברור? זה כתוב ברור. אבל אם אתה לא יודע לקרוא למשל, אז מה נעשה? זה כתוב ברור באנגלית, אבל אתה לא יודע רק איטלקית. אז מה נעשה? אז מה נעשה? נראה מה נעשה. הם כדמות גבולים מסומנים, מסומן, מוגדר, מדויק, לבוא. עליהם. איך אני אגיע? על ידי השתדלות, אני מתאמץ, מטפס לרוז'ר, לומד, מקשה, מתרץ, שובר את הראש. באמצעים, מה מביאים להם? יש אמצעים. אתה רוצה להגיע לראש ההר? יש שביל. אל תנסה בדרך אחרת. אבל פה זה יותר קצר, ואתה תגיע לתהום. אתה תחליק. זאת הדרך. כלומר, אנחנו אומרים לך גם מה המטרה, ראש ההר, וגם יש דרך איך להגיע. מאיפה צצה הדרך? אנשים יותר חכמים ממך סללו את הדרך. אז יש לי שני דברים. יש לי גבול והשתדלות. יש לי מטרה ויש לי אמצעי. יש לי ראש ההר, יש לי שביל. כמובן, על פי ההכנות הראויות. אתה רוצה להגיע לראש ההר? צריך נעליים מתאימות, צריך ים להמים, צריך מפה, צריך כל מיני דברים. אבל אם אתה תלך בדרך הזאת,
אתה תגיע. הבנו. עוד פעם? מה פירוש בטבע? מה? לאו דווקא בטבע. למה בטבע? אתה רוצה את הווס על ראש ההר, יש לך דברים בטבע. רגליים וזה. פה החידוש הוא לא שזה בטבע. אם זה בטבע, אני לא צריך כל הפסקה מיותרת. אם אדם בנוי באופן טבעי, שיכול להגיע אל ההכרות, בסדר, אז מה הוא רוצה מאיתנו? אלא זה דבר שצריך מאמץ. הוא צריך להתאמץ וללכת על פי הכנות. כמו שהבאת דוגמה. אתה רוצה להבין גמרא? מעולה. קודם תלמד משנה. אני רוצה להבין משנה. אבל אתה צריך פירוש, רבין עובדיה. אני רוצה להבין משנה. אתה צריך ללמוד חומש. אני קראתי חומש. פעם בא תלמיד לישיבה פה. זאת אומרת, הוא רצה להיות תלמיד. הוא אמר, אני רוצה ללמוד פה. בבקשה. אבל אני לומד רק תנ"ך כל היום. עם פירושים? אמרתי לו, לא, בלי פירושים. אני לומד תנ"ך כל היום בלי פירושים. אמרתי לו שפה לומדים עם פירושים. אמר, חבל עליכם. והלך. אי אפשר להבין תנ"ך בלי פירושים. הוא חולם. אז יש הכנות ראויות. ומי שירצה לבוא עליהם, ולא לשימת לב, ליסוד ההכנות, הוא רוצה לדלג על ההכנות. הוא רוצה לטפס על ראש ההר ככה. הוא רוצה לרדת מהקומה הזאת לקומה למטה, בלי מדרגות. מה זה מדרגות? סתם מקשה הבן אדם. ישר, פלוק. אז הוא, תחת דברים של אמת, יביא לו דברי דמיונות. הוא ידמיין דברים. אנחנו מבינים למה הוא עושה את זה. כי הוא עצמאי, הוא חושב לבד, הוא לא צריך כל השיטה, מי צריך כל הישיבה הזאת, זה גם הבלבלבול מוח, משיעור א', שיעור ב', שיעור ג', אני אשב, אני אלמד, ואני אצמח. כן, תצמח טיפוס מדומיין. צריך הכנות. כן, מה אתה עושה? אני לוקח את הרכב של אבא שלי, נוסע. ולמדת נהיגה? לא. אז אתה מטורף. אבל זה משעמם. אחר כך צריך איזה מורה מלווה 50 שעות. וזה, וזה. אני לוקח את ההגה, נוסע. כן. השם ירחם. לכן צריך הכנות. מה ההכנות? לא כתוב פה מה ההכנות. אחר כך, בפסקה ארוכה מאוד, הוא ידבר. גם אנחנו לומדים. ספר נתיבות עולם, נתיב התורה, פרק ב', ג', ד', ההכנות. עכשיו מדובר יותר בהכנות מוסריות. נכון? אבל גם יש הכנות מוסריות, יש הכנות לימודיות. יביא לו דברי דמיונות. אנשים אומרים בשם התורה דברים שלא נמצאים שם. דמיונות. בית חרושת לדמיונות. כל יום דמיונות אחרים. זה לא נגמר. אמונות תפלות ושטויות. אחד אמר שהמשיח כבר הגיע, מזל טוב. ושנה הזאת יהיו מלחמה, מזל טוב. וננצח במלחמה.
ברוך השם. ותהיה גאולה. חיכינו. אולי אתם מוכנים להפסיק עם הדמיון. איזה דמיונות. כל הדברים האלה. אמנם דמיונות נעימים. אבל... איזה דמיונות. לא יודע מאיפה מגרילים. והבת שלי חולה, כן. אז הלכנו לאיזה רב שנתן עצות מוזרות. ללכת יחפה על איזה אפר של החתול שרוף. נו, באמת. איי, איי, איי. תמה נצל ידו בצלחת, גם אל פיו, לא ישיבה. הוא עצלן. הוא שם את היד בצלחת. אבל זה רחוק. דפה. זה עצלן. לא רוצה להתאמץ בדרכים. בדרכים, בהכנות וכן. פעם היה פה תלמיד. גאוני. גאוני. אבל הוא, איך קוראים לזה? היה יותר מדי עצמי. הכל הוא הגה לבד. אמרתי לו, תראה. הראיתי לו פסקה בספר מוסר אביך. שיש אנשים שיש להם כוח של יצירה. אבל הם לא יכולים לקפוץ. צריך לאט. ללכת בדרכים הסלולות. תפסיק. לחדש דברים. תלך בדרכים הסלולות, אחר כך תוכל לחדש דברים, ותוכל להיות רב גדול בישראל, בישיבה ובכל מקום. אמר, טוב, אני אחשוב שלושה ימים. חשב שלושה ימים, אמר, אני לא יכול, אני לא יכול, זה בוער בי. טוב, תהיה בריא. באמת יצא, הוא עדיין מאוד מוכשר, אבל מדומיין. אגב, הפסקה הזאת, במוסר אביך, אומר הרב קוק, יש אנשים שהם מוכשרים לחשוב לבד, אבל הם לא יכולים להתחיל בזה כל זמן שהם ריקים. אז הוא מוסיף שתי מילים, מילה אחת, כמוני, ענב. הוא אומר לעצמו שהוא ריק. והוא לא יכול. אם כן הבנו. יש דרכים. אתה רוצה ללמוד באוניברסיטה מתמטיקה, אבל אתה לא מבין כלום. זה סיני. אז יש מכינה באוניברסיטה. שנה מכינה, אחר כך אתה רץ. היי. עכשיו הוא מדבר לדרכים. סליחה רב? לא בעצם השגת התכלית של השלימות הרוחנית הוא עיקר הפלא שבו, כי אם באופן ההגעה אליה על ידי הדרכים המיוחדים הוא ראויים לשגת. מה יותר גדול? המטרה או האמצעים? האמצעים. מה יותר גדול? להיות בראש ההר, או לטפס. ודאי לטפס. איזה קשה, איזה מאמץ, איזה פלא, הוא טיפס על ראש ההר. אבל הוא נמצא בראש ההר. לא, זה גם מאוד מרנין וזה, אבל זה לא. זה לא זה, זה לא עיקר. הוא לא אמר שזה לא פלא להיות בראש ההר. זה לא עיקר הפלא. עיקר הפלא זה ללכת בדרכים המיוחדים וראויים להשגתה. פה זה נקרא דרכים מיוחדים ראויים להשגתה, ובפסקה הקודמת זה נקרא אמצעים המביאים להם על פי הכנות הראויות. מילים נרדפות.
מה יותר גדול? לדעת או ללמוד? ללמוד. כמובן, גם לדעת זה דבר גדול. יודע, ש"ס פוסקים, לא, ברוך השם. אבל ללמוד זה דבר יותר עצום מאשר לדעת. תראה, האדם הזה, הוא יודע המון דברים. מה, הוא יודע, יודע. אבל הפלא, זה הוא ישב ולמד. על כן צריך אדם שיברר לעצמו מה הן הדרכים. צריך לברר. איך הוא יברר? לא ימציא, ישאל פה ושם. אתה טיפסת על ראש ההר? כן, 8 פעמים. אז תגיד לי, איך מטפסים? אתה תלמיד חכם? כן, 4 פעמים. אז תגיד לי, איך לומדים? על כן צריך שיברר האדם לעצמו מה הן הדרכים שעל ידם דווקא יהיו ציוריו הפנימיים, התפיסה הפנימית. יש מה שכתוב, אבל יש איך אני תופס את זה. זה נקרא ציורים הפנימיים עומדים במעלה טובה, שאני מבין נכון. אני מבין מה זה דבר שלא מתכוון, ומה זה הפסיק ראשון יחד, אני מבין. וכמו אנשים אומרים לי, למה האדם שעושה עבירה הוא נענש? אמרתי, כי הוא עשרה. אבל יש בחירה חופשית. הוא לא מבין מה זה בחירה חופשית. הוא חושב שבחירה חופשית, הכוונה שאדם באופן חופשי בוחר מה לעשות, אז אפשר לבוא אליו בטענות. לא, זה בחירה חופשית אם לבחור בטוב או לבחור ברע. זה לא בחירה חופשית להחליט מה טוב ומה רע. הוא לא הבין את המילים בחירה חופשית. אדם יש לו בחירה לעשות טוב, לעשות רע. ואם יעשה טוב גם בשכר, יעשה גם בעונש. אבל לא בחירה חופשית שהוא אוכל מעץ הדעת טוב ורע וכו'. טעות נפוצה, ועוד הרבה כאלה. איך הוא הגיע לטעות הזאת? הוא לא... למה אתה לא נפגש עם בחורות? אני מחכה שתגיע. איך תגיע? בת פלוני לפלוני. הקדוש ברוך הוא החליט שאני אתרתן עם פלונית, אז אני אתרתן. אבל אתה יכול לפספס. אני יכול לפספס. כן. לא חשבתי על זה. הקדוש ברוך הוא, למה אתה לא אוכל? הקדוש ברוך הוא הבטיח לי, ואכלת ושבעת. נו, אז מה? כן, הוא שם לך אוכל בצלחת. כן, אבל שיאכיל אותי. מה, אני צריך לשים ידי ולעשות ככה? הוא אמר, אתה עצלן. תחשב, אכלת וסבעת. נתתי, וסבת דגניך. אז למה אתה לא עושה? השם אמר וסבת. טוב, טוב, טוב. הוא לא מבין. הוא מדמיין דמיונות. בענייני אמונה, בענייני הלכה. איזה דמיון אחד שאל אותי אתמול. שכחתי איזה דמיון. שהם גורמים שיהיו מתעלים כל מעשיו, חפצה ורגשות. יש תינוק טובע. אז הוא זורק רשת. אז הוא תופס את התינוק עם דגים. מותר לאכול את הדגים. אז הוא אומר, אתה רואה, אפשר לעשות עבירה אם ביחד אתה עושה מצווה. הבנת מה שהוא למד? אסור לדוג בשבת. אבל אם באותו זמן שהוא דג בשבת,
הוא מציל את התינוק, זה בסדר. הוא לא דג בשבת, הוא תופס את התינוק, אז יש פעם מלא דגים, אז הוא רוצה לתפוס את התינוק ברשת, באופן אוטומטי נתפסים דגים. כל השאלה היא אם מותר ליהנות מהדגים או אסור ליהנות מהדגים. מותר ליהנות מהדגים. מי שדג בשבת אסור ליהנות מהדגים. אבל פה הוא תפס את התינוק, מה אתה רוצה? עקב זה דגים. אתם מבינים? הוא חושב שזה בן אדם שהולך לדוג, כדי שיהיה לו יותר לדוג באותו זמן. הוא מציל תינוק, נו באמת. נפקמינה סיפור הדגים, הפסקת חשמל בשבת. חייבים לתקן, פיקוח נפש. יש חולים, יש זה, יש מכשירים, חייבים לתקן. תיקן. אבל אני, האם אני יכול ליהנות גם מהאור הזה? האור הזה זה לא פיקוח נפש. דגים. הוא חייב לתקן, של פיקוח נפש. עקב זה יש דגים. זה בסדר, זה אפשר. יש גם לא מסכימים עם זה, כידוע, יש להם גנרטור בבית, אבל מן הדין אפשר. אז הוא לא מבין מה שכתוב שם. הוא לא לומד לפי ההכנות הנכונות. תלמד בשולחן ערוך את הדין הזה, תלמד במשנה ברורה וכולו. וכן בלימוד תורה. טוב, זה מה שהוא אמר פה זה כלל. הפלא זה לא המטרה, הפלא זה הדרכים. אז נביא בזה כמה דוגמאות. וכן בלימוד התורה, זה הנושא שלנו בעצם, שבכללות הכרחיותו כלחם לגוף, יותר לימוד הצד העיוני שבה, שהוא עיקר המרומם את הנפש, אמנם אי אפשר כלל היה להיות מבואר בהרחבה בתורה שבכתב, שבעל פה, שהצד העיוני בה הוא העיקר בלימוד, כי דווקא הרע על האמצעים שהם לכאורה נמוכים, בעצם התחתית צריכה היא השפעה יותר גדולה מהרע על דברי התחתית. כי בטבע הנפש. הבנתם? עוד לא. כן, לימוד תורה, בכללות הכרחיותו כלחם לגוף. כמו שהגוף זקוק ללחם, הנשמה זקוקה לתורה. בלי להיכנס פה לפרטים. לחם כוסמין, או חיטה, או שעורה, לחם אפוי, לחם כזה, יש כל מיני לחמניות שאני מביא בבוקר, עגולות כאלה, קפואות, זה כבר פרטי. אבל באופן כללי צריך לחם. מובן. אותו דבר, צריך ללמוד תורה. עכשיו אנחנו דנים בבא קמא, בבא מציע, צריך תורה. וביותר, לימוד הצד העיוני שבה. מה שנקרא לימוד בעיון. הלימוד בעיון הוא העיקר המרומם את הנפש. מה זה לימוד בעיון? מקשה, מתרץ, מברר, מעמיק. זה מרומם את הנפש. ולא הצד לא עיוני. מה זה לא עיוני? בקיאות, ללמוד, לקרוא, לשבור את הראש. העיון הוא לא תופס רוב זמן הלימוד. רוב הזמן קוראים את הגמרא, מנסים להבין, עוד רש"י ותוספות ועוד ועוד ועוד. אבל העיקר זה כוח העיון, כוח החידוש. כוח לדמות דבר לדבר, כוח לברר דבר חדש וכן הלאה. זה העיקר המרומם את הנפש. כמובן, אנחנו מבינים, למדן, הוא למדן. והוא לא למדן, אבל הוא לומד, אתה טועה. למדן זה מי שלומד. למדן זה לא מי שיודע ללמוד. גנב זה לא מי שיודע לגנוב. גנב זה מי שגונב. נקודה. בפועל הוא גונב. ולא מי שיודע לגנוב. יודע לגנוב יעבוד במוסד. בסדר. אי אפשר כלל, אומנם,
אבל זה לא כתוב בתורה. לא כתוב בתורה בפסוק וחצי פסוק, בפירוש, תהיה למדן, תהיה מעמיק. זה לא כתוב. כתוב בתורה ללמוד. ולמדתם מבניכם, שינתם לבניך, ודיברת בם, שינתך בביתך, ולא תחב הדרך. אין פסוק שאומר, תלמד ועיון. מה זה ועיון? עם כל כוחות השכל. אומנם אי אפשר כלל היה להיות מבואר ברחבה, בתורה שבכתב ושבעל פה. גם בתורה זה לא כתוב, גם במשנה, גם בגמרא, שהצד העיוני הוא העיקר בלימוד. זה לא כתוב. למה? אי אפשר. למה אי אפשר? עוד לא ראים. לא מבואר בהרחבה. זאת אומרת, זה נמצא, אבל לא בהרחבה. איפה זה נמצא, למשל, לא בהרחבה? ושיננתם לבניך, שיהיו דברי תורה שנונים בפיך. שאם ישאלך אדם, אל תגמגם ותאמר, אלא תאמר לו. מכן לא מספיק, כשאתה יודע המון דברים בצורה מעורפלת, אתה צריך להיות שנון, חד. שואלים אותך שאלה, מה הדין של המראה כזה ודברי? תשובה, ככה. אתה שנון. אז אם כן כתוב להיות שנון. כן, אבל זה לא מבואר בהרחבה. כשאני מבין את המילים ושיננתם, הכוונה לשנן. שינון, נחזור על הדברים. ולא הפירוש שאמרתי ככה, שדברי תורה שנונים בפיך. כמו סכין משונן. אז זה לא כתוב בהרחבה. כתוב ללמוד, ללמוד, ללמוד. ולא כתוב, תהיה תלמיד חכם. תלמיד חכם זה אדם שנון. זה אדם עם כוח עיון. למה זה לא כתוב? תשובה פשוט מאוד. מי לא רוצה להיות תלמיד חכם? כולם. ומי לא רוצה ללמוד? כולם. כולם רוצים להיות תלמידי חכמים, אבל לא רוצים ללמוד. להיות תלמיד חכם זה באמת מרומם את הנפש. אבל ללמוד זה בסה ללמוד, לשבור את הראש. אין לך אפציה, זה קיצור, קיצור. אז כל הזמן ממציאים קיצורים. איך לדעת מהר גמרא, המון המון וכו'. בסדר. אבל לא מזה אדם יוצא תלמיד חכם. יוצא תלמיד חכם על ידי העמל, העמלה של תורה. אז זה לא טוב, כל הספרים האלה של הרב שטיינזלץ ושל שוטנשטיין וכו'. זה טוב מאוד. מעולה. יש כאלה בלי הספרים האלה לא יכלו ללמוד. הצלת נפשות. אבל אי אפשר כל החיים להיות מוברג לספרים האלה. אחר כך צריך להתעלות, להתחומם, לשבור את הראש. עושים טבלאות, בניינים. ואתה חושב שלא ידעו לעשות טבלאות? אז? ואתה חושב שרבינה ורבשי לא יכלו לכתוב את הגמרא? חבר'ה, זה קצת מסודר, כן. איך אתה מדבר על הרבנים ורבשי? חבר'ה. וזה יכלו. ויכלו לעשות ציורים. מה, לא ידעו לצייר? יש ציורים מלפני אלפי שנים. ודאי ידעו לצייר. אלא נותנים לך ספר מסובך שצריך לשבור את הראש. זה כתוב בתורה, לשבור את הראש. כי זה דבר שאדם לא כל כך מתלהב. להיות בראש ההר, או להביט על הנוף, מתלהבים. לטפס, לא מתלהבים. אחד פחות שאל אותי שאלה כנה. האם יש דרך? קלה, פשוטה, להגיע לעולם הבא, בלי לקיים כל תרי"ג מצוות. או,
לפחות הוא אדם ישר. אין דרך כזאת. לפחות הוא אדם ישר. האם יש דרך פשוטה? להביא לגאולה. ולא למסור את הנפש על תרי"ג מצוות במשך דורות. יש לך אולי איזה דרך קלה? משיח, בוודאי. מספיק שתאמר, נחמן מאומן. וזה מביא את הגאולה. סוף סוף, אחרי גמגומים, כל כך הרבה אלפי שנים, מצאנו דרך קלה. מי לא רוצה משיח? כולם רוצים. אבל לעבוד, לא רוצים. לא נכון. גם אצל הגויים יש חקירות כאלה. כבר לא זוכר את השמות. פילוסוף אחד שאל את השני, מה יותר גדול? לדעת פילוסופיה או ללמוד פילוסופיה? אחד אמר, ללמוד פילוסופיה. זה יותר חשוב מלדעת. אמר השני, לא. אם אתה לא למדת פילוסופיה, ואתה חושב שאתה יודע פילוסופיה, אתה טועה! אתה לא יודע. כי לא למדת. צריך ללמוד. אי אפשר. וזה ארוך הגמרא הזאת. תכלס, נו כן, מותר או אסור, נו כי זה למה, וכל הקיום זה. אתה חושב שבזה אתה יודע. כי דווקא ההערה על האמצעים, לעורר את האדם על האמצעים, לעורר את האדם לטפס בהר, שהם לכאורה נמוכים מעצם התכלית. כי לכאורה ללמוד זה פחות מלדעת, ולשבור את הראש זה פחות מראש מבריא, לכאורה. צריכה היא השפעה יותר גדולה. כיוון שאדם פחות נוטה לזה, אז צריך הרבה יותר לעורר אותו על זה. יותר גדולה. מערה על דברי התכלית. לעורר אותו לתכלית. אמרנו מי לא רוצה להיות תמיד חכם. כמה זה עולה? זה עולה הרבה שנות לימוד. לא, אין לך בזול. יד שנייה. כי בטבע הנפש היא נמשכת אל התכלית יותר מן האמצעים. נו, בוודאי. התכלית היא מאוד יפה, האמצעים הם טרטור. יש באורות התשובה. שהקדוש ברוך הוא רצה, פקד, עץ פרי עושה פרי. והארץ חטאה, עץ עושה פרי. אבל העץ עצמו אינו פרי. אתה לא יכול לאכול את העץ. פירוש, הפרי זה המטרה. העץ זה האמצעי. השם רוצה שהאמצעי יהיה עטור באותו ההוד, באותה קדושה כמו המטרה. אבל זה לא כך. המטרות הן עליונות, האמצעים, יש אפילו פתגם. המטרה מקדש את האמצעים. זה בפוליטיקה. אחד, פילוסוף של פוליטיקה איטלקית, שמייחסים לו, הפתגם הזה, לא יודע אם הוא אמר, אבל הרעיון, הפוליטיקאים, מרמים, משקרים, אינטריגות וטריקים, ומתאחדים אלה, לא עם מתאחדים אלה, לא סגיר, לא סגיר בזה. הוא אומר דברים, אתה לא יודע למה הוא מתכוון, מתכוון לזה, מתכוון הפוך. אבל זה לטובת המדינה. לך תספר לסבתא. המטרה לא מקדשת אמצעי. נקודה. והוא עוזרתם. הכנסת זה לא בית כנסת. זה עולם מלא אינטריגות ושקרים וזה. אז בשביל מה אנחנו שרים
כל עוד ועלה. כי אתה מעדיף פה מדינה טורקית או בריטית? תצביע. ודאי אני מעדיף את הקומבינות של הפוליטיקאים שלנו, מהקומבינות של הטורקים ושל הבריטים ושל לא יודע מה, הממלוקים והעותמנים וכל עוד. אז מה יהיה בסוף? בסוף משיח, מה יהיה הצדק, אזור מותניו וכו'. אז אדם הוא מזלזל באמצעים, העיקר המטרה. אבל האמצעים הם מטרה בעצמה. האמצעים הם מטרה יותר גדולה מהמטרה. משה רבינו, השם אמר לו, אתה הולך להציל את עם ישראל. מי אני ומה אני ומה אני? אני אהיה איתך. מי אני ומה אני? 7 ימים התווכח. בסוף אמר לו ריבונו של עולם, הנה אחיך אהרון, בא לקראתו, בא לקראתך, ושמח בליבו. אז אני הולך. יצא המרצע מן השק. הוא פחד לפגוע באחיו אהרון. שהוא יהיה המנהיג ולא אהרון. ואהרון יותר מבוגר ממנו. ואהרון ישב 80 שנה לחנך את עם ישראל, והוא היה במדיין וזה. אז הוא ייפגע. כמובן, שהוא ייפגש עם אהרון, אהרון יגיד, לא, ברוך הבא, אני שמח וזה. ואתה לא רוצה במקומי, לא, לא, לא. ודאי זה מה שיהיה. שאלה אם זה מה שיהיה לו בלב. מה שיש לו בלב, רק ריבונו של עולם יודע. שמח בליבו. שמח בליבו? אני בא. ובזכות שמח בליבו, יש לו על ליבו כל שבטי ישראל. רגע, ואם אהרון לא היה שמח בליבו, אומר משה רבינו, אני לא הולך. אני לא אדרוך על אח שלי, אבל כלל ישראל, אני לא הולך. שהקדוש ברוך הוא ימצא מישהו אחר. טוב, אז אני מוכן. ואתם חושבים שהלך למצרים? לא, הלך ליתרו. בשביל מה? לבקש רשות. כי כשיתרו נתן לו אכסניה, הוא הבטיח לו שהוא לא ילך ברשותו. צריך קצת הכרה טובה, נימוס, נרחץ. ואם יתרו לא יסכים, הוא לא הולך. אז מה יהיה? זה לא מעניין אותו מה יהיה. שכשהוא ימצא מישהו אחר. הוא לא ידרוך על יתרו. מלחמת אזרחים פה, 7 שנים. בית שאול, בית דוד. בסוף אבנר בן נר בא אל דוד, אמר לו, אני איתך. כולנו איתך. אני אשכנע את כולם. אתה מסכים? מיכל אשתי. הרי היא נלקחה ממנו. וניתנה לפלטי בן לאיש. שלא בצדק. אשתו הייתה שבויה אצל פלטי בן לאיש. שנים. ודוד לא יכול לעשות כלום. אתם רוצים שיהיה מלך של כולם? אשתי מיכל. לא עשיתי כלום, לא בגלל שזלזלתי. לא יכולתי. עכשיו אני יכול, מיכל אשתי. ואם לא, ייתנו לו מיכל אשתו. אני לא מציל כל עם ישראל. מה, אשתך מיכל שווה יותר מכל עם ישראל? כן. אם אני מזניח את דורך על מיכל אשתי, אני לא יכול להיות מלך ישראל. אוקיי. פלטי בן לאיש הביא את מיכל. צדיק הפלטי בן לאיש הזה. גם הוא ידע שבעצם היא נשואה לדוד. ולכן הוא לקח חרב, דקר באמצע המיטה, ואמר, מי שיגע, אם אני נוגע בה, ידקר בחרב. הוא לא נגע. שואל התוספות, ומה עם דין ייחוד? השאיר את הדלת פתוחה.
ולא יצטנן לו כאן הסוודר. זה לא כתוב התוספות, הסוודר, זה אני מוסיף. והוא מלווה אותה עד בחורים. אומרים חז"ל, עד בחורים, הוא נשאר בחור. הוא לא היה נשוי איתה. אבל בוכה, למה הוא בוכה? על המצווה שהולכת. איזה מצווה? המצווה שכל יום הוא יתגבר על יצרו. עכשיו המצווה לך. בוכה. איזה צדיק הפלתי בין האיש הזה. זה לא יאמן. הגמרא אומרת, גבורתו של יוסף, ענוותנותו של בועז. כי יוסף, אשת פוטיפה, רצה לפתות אותו. והוא התגבר. או, זה צדיק גדול. אבל בועז יותר. כי הוא מצא רות שוכבת למרגלותיו. והיא פנויה. והיא יהודייה. והיא באה מרצונה. והיא צדיקה, והיא התגבר. לעומתו, יוסף הצדיק כסף קטן. גבורתו של בועז, ענוותנותו, עמודתותו, כוונה הגרושים, של פלתי בן לאיש. כי בועז זה לילה אחד. פלתי בן לאיש זה שנים. ורשמית הוא היה נשוי. כי שאול טען שהקידושין של דוד לא חלו. כי הוא אמר, אני נותן את ביתי תמורת 200 אורלות פלישתים, יש סוגיה בגמרא. האם הקידושין חלו או לא חלו? הם חלו. דוד ידע שחלו, חלו, לא חלו, חלו. וגם פלתי בן יעיש, אבל שאול סבר שלא חלים. הוא יכול לומר, מה? שאול הוא לא, איך אומרים? הוא לא יודע ללמוד, הוא לא יודע גמרא, וגם הוא מלך. הוא פסק שאשתי, אשתי, ונגמר הנושא, מה? הוא התגבר. זה יותר מבועז, שיותר מדוד. אבל כמובן, זה לא זלזול בדוד. בועז היה בועז בזכות דוד. הוא למד דוד. בזכות יוסף. בועז למד יוסף. קורס יוספיות. ופלתי בן לאיש למד גם יוסף וגם בועז. אז הוא התקדם הלאה. כל זה בגלל שהבאנו את היסוד. המטרה לא מקדשת את האמצעים. אדם מזלזל באמצעים, אז זה משנה, עיקר המטרה. לא נכון. כי בטבע הנפש היא משכת אל התכלית, יותר מהאמצעים. וגם הדמיון לא יחלוק על ערך עצם התכלית של השלימות, כי מלא אמצעים. אדם שבוי דמיון. הדמיון פוסק. שלום רב דמיון, האם יש ערך למטרה? כן, בוודאי, בוודאי. יש ערך לאמצעים? לא. זה מה שאומר הדמיון, באדם שבוי דמיון. אבל זה לא נכון. מתוך חסרון השגתו והפסד סברתו. זה בגלל שנפל לו השכל בגרביים, שהוא אומר דברים כאלה. שאפשר להשיג את התכלית גם בלעדם. לא צריך את האמצעים, שטויות האמצעים, אפשר לדלג. מצאתי חוברת, איך להיות תלמיד חכם תוך שבועיים. כן. מה אומר הדמיון? שיטה מקוצרת. ורק ההוראה העליונה של ריבונו של עולם, המבוררת והמושכלת,
צריכה להעמיד על האמת של הכרחיות האמצעים ויקרת גודל ערכם. כי האדם באופן טבעי הוא אוהב מטרות ולא אמצעים. האדם באופן טבעי, הדמיון גם מדבר כך. אז יש הטבע ודמיון, ששניהם אומרים ככה, כנגד זה, ומשבשים את השכל, מבלבלים אותו. צריך שכל אלוקי של תורה, של ריבונו של עולם למרצה לא נכון. העיקר זה לא להיות תלמיד חכם, העיקר זה להיות תלמיד. הרמב״ם לא כותב תלמיד חכם, תמיד הוא כותב תלמיד חכמים. תלמיד חכמים תפחת, אחר כך פיתחו תלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם? תלמיד של חכמים, לא רק של חכם אחד. לא משנה. אז הוא תלמיד. זה המעלה, להיות תלמיד. זה אדם לא מבין, וזה ריבונו של עולם, מסביר. ואם הוא ילך בדרכים, בסוף יגיע למטרה. אבל אם הוא רוצה להגיע למטרה, בדילוג הדרכים, זה דמיונות. כן. הבל יחוז. בחופנה. עד כאן היום המשך הפסקה המרתקת הזאת בפעם הבאה. חץ ה למד ה שבע. כן. מה?